אני עומד לחייג למספר כלשהו, קורא, ואני קופץ ממספר למספר. הפעם לא יוצא לפעמים ממספר כזה למספר אחר, כי אני רואה את כל המספרים ביחד, ולא מאתר באותו רגע את המספר. כדי לייצב את העיניים רק באותו מספר שאני צריך אותו, אני פשוט עשיתי לי סידור אשנב. דרך האשנב הזה אני מעביר, לדוגמה, פה עשיתי את זה, הנה, יחידה לטיפול בית, מספר כך וכך. כן, אני מתרכז רק לאותו מקום. שוב פעם, מחשבים, אבי, לא מדובר על הפרסומת, אבל שכאן, שם אני בדרך כלל, אני מתקן את מחשביי. ואפשר הדברים, ככה אני מתרכז. הנה, בין היתר, רק רגע. יש מקרים שיש לי זיכרון בטלפון. אני כעת מצלצל לאחי, זה אותו אח שהוא טנור המשפחה, טנור האופרה במשפחת רצון. הנה, בטח שאתם שומעים אותו. אהרון, אתה שומע אותי? הוא בשנתיים יותר כתב ממני. הוא היה פעם, קולו היה בשמיים, עכשיו הוא ירד. הוא ירד. הסתפק במשהו היום. אני לא מרגיש טוב, הוא לא מרגיש טוב, אנחנו משהו בצורה הדדית לא מרגישים טוב, אנחנו הגענו לגיל די, מעבר ל-80. טוב, בואו נראה את זה, שוב פעם אנחנו ממשיכים הלאה, ואנחנו רואים את זה, כן? ככה, זה די, תפסתי את זה מחומר מאוד, פשוט זה משקולת, שאני מניח את זה כלפי מטה. מובן שאני לא יושב ועוד מסתכל, זה רק להדגמה, כלפי מטה. וככה, תפסתי את זה בצורה כזו שלא יקרה. סלוטה, מסביב, שלא יקרה. הנה, תעשו לכם אשנב בטלפונים, רעיון. כדאי לנסות. זה די זול. תהיו לי בריאים. ושלום לך, אהרון. מה שלומך? בסדר. אנחנו נמשיך הלאה את השיחה. להתראות.